amor TV. למנצח לבני קורח מזמור. רצית אדוני ארצך, שבת שבית יעקב. נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. אספת כל עברתך, השיבות מחרון אפיך. שובנו אלוהי ישענו, והפר כעסך עמנו. הלעולם תאנף בנו, תמשוך אפיך לדור ודור. הלא אתה תשוב תחיינו, ועמך ישמחו בך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. אשמעה מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה. אך קרוב לרעב ישעו, לשכון כבוד בארצנו. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו.